שלום, שמי אשר מוצני, ובסרטון זה נמשיך את הסדרה של הסרטונים לגבי רב רטט 555. במקרה זה נראה איך אנחנו מיישמים רב רטט חופשי או על יציב. בסרטונים הקודמים ראינו הסבר על המבנה העקרוני של רכיב 555. האזור המוקף זה האזור של הרכיב עצמו 555. ראינו את הדלגלג שכאשר יש לי אחד ב-S יש לי אחד ב... Q, כשיש לי אחד ב-R, יש לי רסט 0 ב-Q, ואז הוא גורם בעצם לטרנזיסטור להיכנס לכיתאון. דיברנו על המשווה, דיברנו שבנקודה הזאת של המשווה זה המתח על הנגד R3, ולכן זה שליש VCC, ובנקודה הזו זה המתח על שני הנגדים R2 ו-R3, ולכן זה שני שליש VCC, כל זה בסרטון הראשון בסדרה. אז מה ההבדל? במעגל על יציב, שימו לב, אנחנו רואים פה שני נגדים ולא אחד כמו שהיה לנו בחד יציב, ובנוסף, ברגל 2 בחד יציב היה לנו טריגר, היה לנו דרבון. כאן אין לנו את זה. כלומר, במעגל הזה של על יציב אנחנו לא צריכים את הדרבון. אבל מה בעצם העל יציב עושה? בחד יציב, אם אתם זוכרים, בסרטונים הקודמים, זה היה, דימינו את זה למנורה בחדר מדרגות. לחצנו על הטריגר ברגל 2, והמנורה נדלקה לפרק זמן מסוים ונחבטה. וזהו, כדי להפעיל אותה עוד פעם, היינו צריכים שוב לחוץ על הדרבון. בעל יציב, מה שאנחנו רואים כאן, הסיפור שונה. א', אין לנו דרבון. ברגע שאנחנו מפעילים את המערכת, המערכת מתחילה להוציא ביציאה אותות, שחוזרים על עצמם שוב ושוב ושוב ושוב. איך זה קורה? בואו נסרטט את מעבר הזרם דרך הנגדים והקבל בתאינה שלו ובפריקה שלו ונראה מה ההבדל. אם בטרנזיסטור בבסיס שלו יש לנו 0 ובהמשך נראה מתי אנחנו מקבלים 0, אז הטרנזיסטור בכיתאון ולכן הזרם לא עובר דרכו. כשאני הולך את המסלול 100VCC לכיוון האדמה, אז אנחנו נראה בעצם שהמסלול הוא כזה, 100VCC עובר דרך R2, מגיע לנקודה הזאת, עובר דרך R1, יורד כלפי מטה, ומגיע לקבל, לאדמה. כלומר, כשיש לי 0 בבסיס של Q1, הטרנזיסטור בכיתאון לא זורם דרכו זרם, והקבל נטען דרך R2, R1 ולכיוון האדמה. אני רק אזכיר לכם מה התאו, מה הזמן הטעינה של הקבל. זמן הטעינה של הקבל בסופו של דבר הוא 5 תאו. טאו זה R כפול C, ובמקרה שלנו אנחנו נקבל שהטאו שלנו נקרא לו טאו 1 שווה ל-R, אבל הפעם זה R1 פלוס R2, כי זה עובר דרך שני נגדים, כפול ה-C שלי. ובואו נבדוק מה קורה בפריקה. כאשר אנחנו נותנים, נקבל בבסיס של Q1, נקבל 1 לוגי, כאמור נראה עוד באיזה מצב, אז הקבל מתפרק, הטרנזיסטור נכנס לרוויה והקבל מתפרק. מה המסלול של הפריקה? מהקבל בעצם אנחנו הולכים דרך R1 ומתפרקים לאדמה. אז נוצר מצב שבפריקה התא הוא כבר שונה, מכיוון שיש לנו רק נגד אחד במעגל הזה. ולכן נוכל לומר שטאו 2 במקרה של פריקה שווה ל-R כפול C, במקרה שלנו זה R1 כפול C. ועכשיו בואו נראה איך כל המערכת הזאת עובדת ביחד. נעשה את הגרף של המתח על הקבל בתלות בזמן, ובעקבות זה נראה אחר כך את המתח פה ביציאה בתלות בזמן. סימנו פה את הערכים הרלוונטיים, VCC זה הערך המקסימלי, כלומר המתח הזה, שני שליש VCC ושליש VCC, מכיוון של ערכים קריטיים בנקודה הזו, ובנקודה הזאת של המשווים. ובואו נתחיל את התהליך. הקבל נטען ונטען ונטען ונטען, והגיע לשליש VCC. כלומר, המתח על הקבל הוא שליש VCC. חשוב לראות שבנקודה הזו ובנקודה הזאת זה בעצם המתח על הקבל. כלומר, רגל 2 מקבלת את המתח על הקבל, ורגל 6 מקבלת את המתח הקבל. אז מה בעצם קורה? ברגע שהקבל, המתח עליו הגיע לשליש VCC, כלומר, בנקודה הזאת יש לי שליש VCC, ובנקודה הזאת יש לי שליש VCC. במצב הזה,
כאן, בנקודה הזאת, יש לי שליש וסיסי, והוא מתחיל לעלות, רגל המינוס גדולה מרגל הפלוס. אם רגל המינוס גדולה מרגל הפלוס, ביציאה יהיה לי אפס. ובואו נראה מה קורה במשווה השני. במשווה השני, גם כן יש לי בעצם את המתח על הקבל. המתח על הקבל הוא שליש וסיסי. שליש וסיסי מגיע לרגל הפלוס, רגל המינוס זה שני שליש וסיסי גדולה יותר, ולכן בשלב הזה, בנקודה שפה זה בדיוק עובר את השליש וסיסי, גם במוצא המשווה הזה יהיה 0. כאשר גם ב-S וגם ב-R יש לי 0-0, אז ה-Q שומר על המצב האחרון שלו, כלומר הוא ב-0, ואז הטרנזיסטור נשאר בכיתאון, והקבל ממשיך וממשיך להיטען. אז בואו ניתן את הקבל. הקבל ממשיך להיטען, והמתח עליו הולך ועולה, הולך ועולה, הולך ועולה, עד שהוא מגיע לשני שליש VCC. בנקודה הזאת. הגיע לשני שליש VCC. עקרונית הקבל השאיפה שלו להמשיך להיטען עד ה-VCC עצמו. אבל ברגע שהמתח עליו הגיע לשני שליש VCC, משהו קורה. בואו נבדוק מה. ברגע שפה הקבל שני שליש VCC, מינוס עדיין גדול מהפלוס, ומכיוון שהמינוס גדול מהפלוס, המשווה אומר לנו 0, שהמינוס גדול מהפלוס. גם בנקודה הזאת יש לי שני שליש VCC והוא בא אפילו לעלות. אז בנקודת זמן הזאת שבפלוס הגיע שני שליש VCC ועובר אותו, הפלוס כבר גדול מהמינוס. וברגע שהפלוס גדול מהמינוס, היציאה של המשווה משתנה. וכרגע היא הופכת להיות אחד לוגי. אחד לוגי ב-S ו-0 ב-R גורם ל-1 ב-Q. S זה סט. ולכן יהיה לי פה אחד לוגי. ושימו לב, דיברנו על זה שברגע אחד, שיש לי אחד לוגי בטרנזיסטור, הטרנזיסטור נכנס לרוויה, והקבל מתחיל לפרוק את עצמו דרך הטרנזיסטור. ולכן נוכל לראות שבנקודה הזאת של שני שליש VCC, הקבל מתחיל להתפרק. שימו לב שבקו המקווקו מראים את המגמה שהוא היה רוצה להגיע עד ל-VCC, אבל ברגע שהוא מגיע לשני שליש VCC, אנחנו גורמים לו להתפרק. עכשיו בואו נראה עד מתי הוא מתפרק. ברגע שהקבל מגיע בפריקה שלו לשליש VCC, והוא במגמת ירידה, כלומר הוא אוטוטו יעבור, ירצה לרדת מתחת, לשליש VCC, כלומר הוא ירצה לרדת, אבל ברגע שהוא מגיע לשליש VCC קורה הדבר הבא. כאן הוא יורד מתחת לשליש VCC. אם הוא יורד פה מתחת לשליש VCC, אז בעצם המינוס קטן מהפלוס, מה שיגרום למוצא המשווה מספר 2 להפוך להיות 1 לוגי. ומה קורה במשווה 1? כאמור, המתח על הטרנזיסטור הגיע לשליש VCC במגמת ירידה. כלומר, פה יש לי שליש VCC. ברגל המינוס קבוע יש לי שני שליש VCC. כלומר, רגל המינוס גדולה מרגל הפלוס, מה שיגרום גם למוצא משווה 1 להשתנות ל-0. המצב הזה שברגל ה-R יש לי 1 וברגל ה-S יש לי 0, זה עושה reset ל-Q. כלומר, ה-Q יקבל 0 לוגי. 0 לוגי שמגיע לתוך הטרנזיסטור יגרום לו לכיתאון, והקבל יתחיל שוב בטעינה עד שהוא מגיע לשני שליש VCC וחוזר חלילה. ברגע שהוא יגיע לשני שליש VCC הוא יתחיל לפרוק את עצמו, ברגע שהוא יגיע לשליש VCC הוא יטעין את עצמו, וכן הלאה עד אינסוף. ומה קורה ביציאה? ב-V out כל עוד המתח הולך ועולה, יש לי אחד ביציאה. כשהמתח על הקבל יורד, אז המתח ביציאה גם הוא על האפס. וברגע שהוא עולה, זה עובר לאחד לוגי, כלומר VCC, ויורד, אז הוא יורד חזרה לאפס. כלומר, נוצר לי פה איזשהו גל שכל עוד הקבל בטעינה VCC באחד, כלומר V out הוא באחד, וכשהקבל בפריקה, V-out הוא ב-0 לוגי. כשהוא נטען, הוא ב-1 לוגי, כלומר VCC. כשהוא מתפרק,
אז הוא יורד לאפס לוגי. ונוצר לנו כאן גל, אם הייתי ממשיך, זה היה ממשיך וממשיך, כמו הטעינה והפריקה של הקבל. נוצר לנו גל שיש לו זמן מחזור T, שהוא בנוי מ-T1 ו-T2, בהתאמה לתאו שראינו מקודם. מה הכוונה בהתאמה? אם היינו עושים את משוואת הדפקים, היינו בסופו של דבר מקבלים את הנוסחה הבאה. ש-T1 שווה לטאו 1 כפול לן 2, ו-T2 שווה לטאו 2 כפול לן 2. המחזור T שווה ל-T1 ועוד T2. בסרטון הבא נצפה בפתרון של תרגיל דוגמה. בהצלחה.